אנחנו מקדישים הערב לכבודה של אופרה חזה. לכבודה הגיעו הרבה זמרים שישירו את שיריה, הרבה יוצרים שיספרו על העבודה עם אופרה ועל האישיות המקסימה שלה, והרבה חברים שיזכרו איך אותה נערה עשתה את הקריירה משכונת התקווה ועד לבמות בעולם כולו. נזכיר גם את 16 אלבומי הזהב והפלטינה שבהם זכתה אופרה בחייה הקצרים. נציץ אל הקריירה הפנומנלית שלה בחול, שכן אופרה היא הזמרת הישראלית שעשתה קריירה בחול הכי רחוקה, ובטוח שהיא הזמרת הישראלית היחידה שסרבה להזמנה של מייקל ג'קסון לבוא ולהופיע איתו. את הערב פתחה מרגלית צנעני בשיר
מוכר הפרחים, שיר שכתב בצלאל אלוני, ובמקור ביצעו אותו עופרה חזה ומיכאל סינואני בסדנת שכונת התקווה. גם את השיר הבא כתב בצלאל אלוני, האיש שניהל ותכנן את הקריירה של עופרה חזה במשך שנים ארוכות. יד ביד, על פי זמר ויוצר גדול, מיקי גבריאלוב. קשים, אל תיפול ברוחך, בוא גלה את עצמך רק בך עוצמה רבה. המעיין המתגבר יד ביד הם שיר חוזר, שתי עיניך ועיניי הם הכוח, התמידי הם האור באפלה. את כל הדרך יד ביד, אם רק תיתן לי יד, יד אם רק תיתן לי יד ביד לאורך כל הדרך, יד ביד, יד ביד לאוהבים, אין תקווה לבודדים, יד ביד לחיילים, אל הבית שוב חוזרים, הם שוב חוזרים. יד ביד לנתקעים, עצובי מבטויים, אל האור במרחקים, אל האור שבמרומים לתקווה בחלומות. יד ביד אם רק תיתן לי יד, יד ביד מצעד את כל הדרך, יד ביד אם רק תיתן לי יד, יד אם רק תיתן לי יד ביד לאורך כל הדרך, יד ביד, יד ביד אם רק תיתן לי יד, יד ביד נצעד את כל הדרך, יד ביד אם רק תיתן לי יד, יד אם רק תיתן לי יד ביד לאורך כל הדרך, יד ביד. עופרה גדלה בשכונת התקווה, בת זקונים למשפחה בת 11 נפשות, וכילדה היא הריצה מאוד את הסטאר עופרים, וכבר אז היא חלמה להיות זמרת. בגיל 13 היא התייצבה בסדנת שכונת התקווה אצל המנהל המוזיקלי אז, בצלאל אלוני, והיא הקסימה אותו מהרגע הראשון. אבל מה, הוריה שושנה ויפת לא כל כך התלהבו מהפעילות האמנותית של עופרה, מחשש שהדבר יפגע בלימודיה. מהכרות ראשונה שהייתה להם עם בצלאל אלוני, הם הבינו שהילדה בידיים טובות. ערב טוב ושבת שלום לאחיות יוספי. אתן האחייניות של עופרה חזה בעצם. מה הייתה עופרה בשבילכם?
לפני הכל חשוב לציין שיש לנו קושי מאוד גדול לדבר על עופרה בלשון עבר. אז נכון שיש פה ערב נחמד, והיא הייתה מפורסמת וזמרת גדולה, אבל קודם כל היא הייתה דודה. והמשפחה שלנו חיה את הכאב הזה יום-יום, לא רק שיש תוכניות בטלוויזיה. תאר לעצמי. כשביקשתי מכן לבחור שיר מתוך כל הרפרטואר העצום והעשיר של עופרה, בחרתן את גורל אחד. למה? אני חושבת שזה שיר מאוד אקטואלי להיום. אני חושבת שזה הארץ היחידה שלנו, ואני מאוד גאה בה, וגם עופרה הייתה מאוד גאה. היו לה הרבה הזדמנויות לגור בחוץ לארץ, ותמיד בחרה לחזור. גורל אחד שם אותנו כאן, כן? בארץ הזאת. בהחלט, בהחלט. הבמה שלכם, רביד ואופירה יוספי. תודה רבה. האחייניות של עופרה חזה.